מסביבנו יישובי חבל אשכול, אם אנחנו לוקחים בחשבון את בארי, נירות, נירים, כיסופים, עין השלושה, גוש של מושבים קרובים אלינו, גוש מבטחים, דרומה מאיתנו פתקת שלום, שהם חלוצים שהתיישבו במקור בסיני ובאו להמשיך את המעשה פה בנגב, פתקת שלום משנות ה-80, ויש לנו עוד 3 יישובים דתיים מתושבים לשעבר של גוש קטיף שהקימו את נצרים, את בני נצרים, את שלומית ואת נווה, 3 היישובים האלה. אני מניח שבמהלך הסיור שלכם, במהלך היום, גם יספרו לכם על מה שהתרחש כאן באזור. לגבי גבולות אני יכול להגיד לכם שמבחינה גופנית ומבחינת רכוש לא נפגענו. הפגיעה היא פגיעה בנשמה, כי קרובי משפחה, חברים קרובים, תלמידים לשעבר, מורים, נפלו חלל ב-7 באוקטובר. חיילים ממשיכים ליפול ליום, אז מבחינת המעורבות שלנו היא מאוד גדולה. יש לנו את טל שוהם שמצפים שיחזור לגבולות במהרה. איבדנו את יותם חיים, איבדנו בחור בשם אבי צידון שגדל אצלנו, שוטר משטרת ישראל, ואני לא אמשיך את הרשימה. כתוצאה מכל האירוע נולד פרויקט שאני אבקש מישראל עליו בתור יוזמת של אותו מיזם שתספר עליו. שלום לכולם, שמי שרה, אני חברת קיבוץ גבולות. ב-7 באוקטובר למזלנו התעוררנו לכל המטחים האיומים, לא הבנו מה קורה. אני מודה ומתוודה שהייתי בבית לבדי. אמרו לי עוד דלתות, נעלתי את הדלת, אבל לא חלמתי שיכול לקרות כזה דבר. הייתה לי אחות, יש לי אחות בחוות קיבוץ כפר עזה משנות ה-60, מהוותיקים. הבן שלה, אביו, משפחת קוץ, אביו, אשתו לבנת ו3 הילדים בשכונה אחרת בכפר עזה. ב-6:30 אף אחד כבר לא עונה לטלפונים, החרדה איומה. יום עובר, גם למחרת עוד השכונה הייתה כבושה על ידי המחבלים. רק אני חושבת ביום שני בצהריים הצליחו להיכנס לדירה, מצאו את כל 5 יושבים על המיטה בממ"ד, כשהאבא אביו בן אחותי מחבק את כל המשפחה, כולם ירועים. לבנת בשנתיים או כמה לפני הקימה בכפר עזה את המיזם הזה, קרא לו כנפיים של בובה. מחזור של צעצועים שבורים, במקום לזרוק לפח, אפשר לעשות מזה משהו של כל הקהילה, מיזם שכולם עושים, אוספים. וממש שבועיים אחרי ה-7 באוקטובר הייתה אמורה לחגוג יום הולדת 50, כששאלו אותה לבנת מה להביא לך מתנה, היא אמרה, אני לא רוצה שום מתנה. שכל אחד מכם יתנדב שעה ביום למען מישהו ויעשה משהו טוב. בעקבות האסון הקימו אתר כנפיים של בובה בהמון מקומות בארץ וגם ברחבי העולם. כולם משכפלים את הכנפיים האלה, וגם אנחנו בגבולות עשינו את הכנפיים לזכרם, ובתקווה שיהיה מתישהו טוב יותר. תהנו מהיום הזה, ואני מאחלת לכם בתיאבון. תודה רבה. טוב, אז בואו מכאן בבקשה.